סדר היום שלי מתחיל קודם כל בקריאת העיתונים המרכזיים. לא פחות חשוב זה לראות את הילדים שלי, כי בדרך כלל בשעות שבהם אני חוזר מהעבודה הם כולם ישנים, לראות אותם, לתת להם חיבוק. הסיבה שרציתי להיות חבר כנסת זה המקום שבו גדלתי. גדלתי בחולון, בשכונת אל גיבורים, שהייתה חלק בפרויקט שיקום שכונות של מנחם בגין, וראיתי מקרוב את היכולת של הממשלה להשפיע לטובה. לכן אמרתי שאני רוצה להיות בכנסת ובממשלה, לפעול באמת לטובת מדינת ישראל, לפעול לטובת אזרחי ישראל. אני זוכה להתייחסות תקשורתית מאוד עניינית, ולכן בסך הכל אני מאוד מרוצה מההתייחסות התקשורתית, אבל אני גם משתדל להתייחס לתקשורת בכבוד הראוי וברצינות הנדרשת. התקשורת יותר ניוז, אני חושב שיש מקרים של פייק, אבל הם מקרים שהם יחסית שוליים. התקשורת היום מגיעה עם אג'נדה. כלומר, כל עיתון, כל ערוץ טלוויזיה או מגיש, יש לו עמדה. אני יותר אוהב את הסגנון הישן, שבו המראיין לא יודעים את עמדתו. דבר מאוד משמעותי בתקשורת זה הרשתות החברתיות. הפייסבוק, הטיק טוק, האינסטגרם, זה בהחלט גם כלי שמאוד מאוד רלוונטי בשנים האחרונות, והחלק שלו הולך ומתעצם. אני מקפיד בשישי שבת להגיע אל הבית, להיות עם אשתי, להיות עם הילדים, ועוד לפני כניסת השבת לשחק ככה כדורסל עם החברים עוד מבית ספר יסודי, דבר שאני עושה אותו כבר 30 שנה. הייתי בעולם העסקי והצלחתי שם לא מעט כלכלית, אבל מה שחשוב לי זה לא כמה כסף יש לי בחשבון הבנק, אלא לבוא ולפעול לטובת המדינה, ואני מאוד גאה לייצג את המדינה בעולם ומאוד רוצה לפעול לטובת אזרחי ישראל.